אז הגענו בעצם ממש ממש לפאנל האחרון שלנו, לישורת האחרונה היום, בעצם פאנל שיעסוק מצד אחד בקישורי תקשורת שיווקית, ומצד שני בנאמנות לקוחות. אני מזמינה את המנחה שלנו, דוקטור מוטי עמר, איתו יעלו מרצה נוסף שלנו, רכש חדש מלפני שנתיים, שאנחנו מאוד גאים גם בו, רועי שמש, שהוא מנהל אגף מחירות בחברת שטראוס מים, צביקה יוגב, מרצה ומומחה להופעה בפני קהל, דוקטור צפירה גרבלסקי שלנו, המרצה, תמי סורין יעל, שדמות מאוד מאוד חשובה ומשמעותית עבורכם, תמי היא מנהלת היחידה לכישורי קריירה שלנו בקריאה האקדמית אונו והכוון תעסוקתי, תעשו שימוש בתמי וביחידה שלה בהמשך. לימור עתד, מומחית לתקשורת ולמוטיבציה, סגניתי הנפלאה, ושוב שתי נציגות הבוגרות שלנו, אורלן בר, שלמדה אצלנו, גם היא בוגרת מצטיינת, וממש ממש לקראת הסיום פנה אליי מי שהיה הסטודנט שלנו, היה לנו סטודנט שסיים אצלנו שהיה סמנכ"ל בחברת מידע כנסים, תוך כדי התואר הוא מונה להיות מנכ"ל, הוא ביקש ממני למצוא לו מישהי מצטיינת, הבאתי לו את אורלן, אחרי חצי שנה אמר לי תמצאי לי עוד שני אורלן, אז מצאתי לו עוד שני אורלן ויש להם גם תוכנית סטאז' שאני מאוד מאוד ממליצה לטובים מביניכם להצטרף אליה. ואחרונה חביבה, ראיתם אותה מסתובבת כאן הרבה מאוד, איפה היא טל? טל בראל, גם היא בוגרת מצטיינת שלנו, וואי אני נזכרת, מנחת סדנאות ומפיקה ואתה תקשורת, זה כיף. אתם תספרו אחרי זה כולם מה הם הפסידו ולמה היה כדאי להישאר פה. אז דיברנו הרבה על פרסום ועל תקשורת שיווקית, אבל בכל זאת אנחנו הולכים לדבר לטעמי בפאנל האחרון על נושא של תקשורת שיווקית ונאמנות לקוחות. אנחנו קצת נדבר עם צביקה למשל, כמה ששיווק זה בעצם שכנוע. מי שהיה פה תלמיד שלי ויש פה לא מעט, יודעים כמה אני מדבר על זה. ואנחנו ניתן לזה דוגמאות מהשטח ונדבר כמה שכשאתה בונה חברה, שאתה עושה פרסום ואתה גורם ללקוחות לבוא, אבל אחרי זה צריך איזה סוד מסוים כדי להשאיר אותם. לא תמיד הם נשארים. והקסם הזה בסוף צריך לגרום לנאמנות לקוחות, ואנחנו ככה ננסה קצת לגעת בזה. אני לא אאריך בדברים, כיוון שבעיקר באתם לשמוע אותם ולא אותי, וגם הזמן דוחק. אז אנחנו נתחיל עם רועי שמש, מנהל אגף המכירות של שטראוס מים. אני אשמח אם כל אחד קצת יציג את עצמו, ולא רק יציג, אלא יגיד מה הוא עושה בעבודה ומה ככה ההיילייטס, הדברים שהוא עושה, ואחרי זה כמובן נדבר על נאמנות לקוחות ועל שיווק, כאשר במוטו שלנו זה איך אנחנו מגשימים בסוף חלומות עם זה. אז תודה לכולם שהגעתם. בבקשה. היי לכולם, מזהה גם חלק מהפרצופים כאן, אז אני שמח שאתם פה. אז אכן התחלתי את דרכי כאן לפני שנתיים, אבל בשטראוס מים אני 8 שנים. תפקידים קודמים ניהלתי את המשאבי אנוש של החברה, ניהלתי את שירות החברה והיום אני מנהל את המכירות. אני יכול להגיד לכם ככה בפרספקטיבה מכל מיני זוויות, שבסופו של דבר באמת אני הכי נהנה מעולם המכירות. יש לו קשר הדוק לעולם השיווק. ואני אגיד אותו מאיזושהי זווית שקשורה כמובן לנאמנות בסוף. אז קודם כל, בשיווק, במיוחד בשטראוס מים, אבל בהרבה חברות, עושים הרבה מאוד עבודה ומייצרים איזושהי הבטחה מדהימה. ההבטחה הזאת באה לידי ביטוי בכל הערוצים השיווקיים, רדיו, עיתונות, טלוויזיה, דיגיטל, בכל המקומות, וההבטחה הזאת היא מדהימה. ואז הצרכן, אחרי שהוא נחשף אליה, מחליט שהוא באמת רוכש את המוצר או את השירות, לא משנה מה, והנה הוא פוגש את החברה. ואת ההבטחה הזאת החברה צריכה לקיים, וכאן מתחיל אותו פער, את אותו פער שהחברה נלחמת יום-יום כדי לממש את אותה הבטחה בכל איזושהי זירה. וכאן בנקודה הזאת אני אגיד לכם, יש את המערכים של השירות ויש את המערכים של המכירות, ואני מנהל את המכירות בשנים האחרונות, אני יכול להגיד לכם, שאולי בראייה הקלאסית או בעבר המכירות היו איזשהו גוף שלא נוגעים בו, לא מתקרבים אליו, נותנים לו רק למכור ולמכור ולמכור ולמכור, ואחר כך אם יש איזשהם פערים אל מול הלקוח שהשירות או מערכי התפעול התמודדו אל מול הלקוחות,
זו הדרך, זו השיטה וזה המודל. אנחנו משנים את המודל הזה לאחרונה. אחת הדוגמאות לכך זה, בסופו של דבר, לקוחות שמעוניינים בשירות, כפי שאנחנו יודעים, ואחת הנקודות מגע הרגישות, זה כמה זמן יענו לי לטלפון, מתי יגיע אליי באמת הטכנאי או המתקין, האם הזמן, ה-SLA הזה שאנחנו מנהלים אותו ורוצים להבטיח ללקוחות, אז השירות לעתים לא עומד בציפייה הזאת, בהרבה מאוד מהחברות, ויש איזושהי חוויה שהיא חוויה לא טובה, ושינינו את המודל. והמודל הזה הוא מודל שאני מאמין בו, והתמדתי אותו בשנים האחרונות, הוא משאבים משותפים. והוא בא ואומר ככה, אנחנו גוף אחד כארגון, אין מחירות ולא נוגעים, ואין שירות שיתמודדו עם מה שהמחירות יצרו, או השיווק. ולדוגמה, קורה היום, יום-יום, אם פתאום זמן ההמתנה עולה במערכי השירות, אז המחירות, חלקם, מפסיקים את עבודתם ותומכים כרגע בשירות. זה נשמע הזוי, זה נשמע לא אפשרי, אני אומר לכם, זה אפשרי וזה מדהים. אפשר עדיין להגיע ליעדים האגרסיביים שלך בעולם המחר, אבל תמיד לזכור שיש את הלקוח, והלקוח הוא במרכז, וזה לא סתם באמת איזושהי אמירה, וכשהלקוח במרכז, אז כן, גם מערכי המחירות של החברה התמודדו כרגע בלתת חוויית לקוח קודם כל ללקוחות הקיימים, וגיוס לקוחות חדשים, אנחנו נדע לאזן. ואיך נאזן? וזה אותם משאבים משותפים. כשיש רגעים שבהם השירות עם משאבים שכרגע אין צורך בהם, כי זמן ההמתנה הוא באמת נמוך, או כי אנחנו נמצאים באיזושהי תקופה שאפשר להשתמש במשאבי השירות, אז הכשרנו אותם בסקילים מיוחדים גם לתמוך במחירות. והנה אנחנו במשאבים משותפים, יש איזשהו win-win, ושמי שמרוויח בעיקר זה הלקוח. אז זו דוגמה אחת, אני רק יכול לבוא ולומר לכם, אני גם אומר את זה כל הזמן, ואני אסיים בזה בהיבט הנאמנות. נאמנות נמדדת לא בסביבות הרצון של הלקוח מאינטראקציה כזאת או אחרת, היא נמדדת באמת ברצון שלו ובביצוע שלו לרכוש ממך שוב ושוב ושוב. וכשהוא מחליט שהוא ממשיך לרכוש ממך שוב בעתיד, זה סימן שהוא נאמן אליך, ואנחנו עובדים בכך לא מעט, כדי לראות איך הלקוח מחליט שהוא משדרג שוב את המוצר שלו, או שהוא מרחיב את הסל של הרכש. ואני חושב שכאן השיווק, ואני אסיים בשיווק בהיבט הזה, חייב להיות מעורב באינטראקציות הרגישות אל מול לקוחות ולאורך כל ה-customer journey הזה, הוא חייב להיות מעורב לאורך כל הדרך, ומתחילים אצלנו לפחות, אבל בעוד ארגונים, להשקיע יותר משאבים תקציביים בשיווק, גם לעולמות השירות וגם בעולמות התפעול, ובכל איזושהי נקודת מגע שיש עם הלקוח, ולא רק בלגייס אותו, עלות גיוס לקוח היא מאוד גבוהה, ועלות שימור לקוח היא הרבה יותר נמוכה, ועם מאמץ נכון אפשר לאזן בין הדברים, וזה מביא תוצאות נפלאות. אורלן בר היא בעצם בוגרת שלנו למחזור השני. אני רוצה להגיד שהייתה תלמידה שלי, ואחד הדברים שקצת קשים לפעמים בתור מרצה, אתה מלמד, אבל לא יודע מה יצא. ולעיתים נדירות בזכות מיכלי ולימור, אז אנחנו פתאום פוגשים ממש את התלמידים, ולא רק פוגשים אותם ברחוב והם מזהים שהם היו תלמידים שלהם, אלא הם יודעים מה יצא מהם. אז היא מנהלת בחירה בתיקי לקוחות במידה כנסים, ואנחנו נשמח אם תספרי לנו גם קצת מה את עושה ואת הקשר נאמנת לקוחות. היי לכולם, אתם קצת תסלחו לי, אני איבדתי את הקול שלי אתמול, היום הוא ככה. כן, היום קיבלתי אותו בחזרה, אז תסלחו לי, כן, על כל נער בר מצווה שלי היום, בדרך כלל הוא אחרת. לענייננו, אני מנהלת כנסים בחברה מדהימה שנקראת מידע כנסים, שעושה 40 כנסים עסקיים בשנה. למעשה אני מתעסקת גם אם זה מכירות B2B, גם אם זה בהפקה של הכנסים, החל משלב היזימה של הרעיון, עד צלילה ללמוד את כל התחום הזה שבו אותו כנס ספציפי שאני עושה. השלב הבא זה באמת לעבוד על תכנים, לגייס חסויות, שזה מבחינתי הלקוחות שלי, לשווק את הכנס, שזה גם להביא את הקהל שאותו הבטחתי ללקוחות שלי שבעצם יהיו שם, ובסוף גם הפקה. ככה שכשאני עובדת על פרויקט, בדרך כלל זה משהו כמו בין 3 חודשים לחצי שנה, מהרגע הראשון שמחליטים על שם הכנס ועד שרצים איתו והוא קורה בפועל. ככה שאני אישית מאוד נהנית מהעבודה שלי, שלמיכל יש חלק מאוד גדול בהתאמה והחיבור שלי אליה. אז תודה למיכל בהזדמנות הזאת, ותדעו אתם
אלה שנשארתם פה, שתמיד יש על מי לסמוך, גם מיכל, גם לימור, זה ככה לאבא, שתדעו לכם לעתיד. ומבחינת העשייה שלנו, ואצלנו במקרה הזה, זה קצת טריקי, בהיבט של שימור לקוחות, כי כנס בדרך כלל קורה פעם בשנה, כשמדובר על כנס בתחום ספציפי. זה שאנחנו עושים 40 כנסים בשנה, הם לא מיועדים לאותו קהל, ולכן בכל פעם אנחנו פוגשים קהל אחר ואנשים אחרים, והאתגר הוא לסיים כנס ולחזור שנה אחרי זה לאותו כנס ולקוות שאותם לקוחות זוכרים אותנו וישארו איתנו וילוו אותנו שוב. ולמעשה זה לא פשוט וצריך לדעת איך לפצח את זה ואיך אנחנו בעצם גורמים להם לחזור לצד לגייס לקוחות חדשים. ושוב, כשאני אומרת לקוחות, אני מתכוונת לחברות שמציגות בכנסים שלנו, כשהמטרה שלהם היא בעצם להגדיל את המחירות שלהם ולפגוש עוד קהל, לפעמים זה גם, כמו שאמרתי, בשביל לקוחות חדשים, לפעמים זה לשמר את המותג, לפעמים זה לחזק את המיצוב והמיתוג שלהם, ככה שיש כל מיני סיבות שהלקוחות שלנו מגיעים לכנסים, וכמו שאמרתי, האתגר הוא בעצם לשמר אותם, ככה שיש לנו כל מיני כלים כאלה ואחרים בשביל לפגוש את אותו קהל בעוד נקודות השקה שהם לא הכנס שקורה פעם בשנה. למעשה יש לנו, אנחנו משתמשים הרבה בדיגיטל שציינו בפאנל הקודם, אם זה תכנים שאנחנו שולחים אליהם שיהיו רלוונטיים לאותו תחום עיסוק שלהם, אם זה כנס מובייל, אז לדאוג במהלך השנה לשלוח להם תכנים שיהיו רלוונטיים לנושא, אם זה כל מיני מומחים בכירים בתחום ששולחים להם בעצם איזשהו ניוזלטר שעובר דרכנו ואנחנו אלה שמפיצים אותו, אם זה מעין מפגשים, מיטאפים שאנחנו ככה מנסים ליצור במהלך השנה בשביל לחזק את הקהילה, וככה תוך כדי גם להביא כל מיני דברים חדשים לכנס עצמו כדי שיהיו מספיק זכירים בשביל שישמרו את הלקוחות גם לשנה הבאה, אם זה להביא איזשהו דובר שהוא קינוט בתחום שלו וככה ימשוך את הקהל, אם זה כל מיני אמצעים טכנולוגיים שאנחנו ככה מטמיעים בכנסים. אז בעצם כשהמאמץ שלנו לכנס הוא לאו דווקא גם ההפקה והייזום שלו, אלא בעצם גם במהלך השנה. אוקיי, זהו, משפט אחרון, אז למעשה, מה שהתחלתי להגיד, קשה נורא לגזור את חוט המחשבה שלי, זה אחת התכונות הקשות שלי, אבל באמת לסיום, אנחנו ככה עובדים מאוד מאוד קשה מעבר לפרויקט האחד שהוא הכנס, באמת לחשוב כל הזמן מחוץ לקופסה, איך להזכיר מדי פעם לקהל שלנו שאנחנו עדיין קיימים, ואומנם עכשיו היה כנס והבא הוא עוד שנה, אבל איך ככה מדי פעם לחזק איתם את הקשר, מעבר לכנס שזה הביג וואו שאנחנו ככה יודעים לעשות הכי טוב. את צביקה, אני לא יודע אם לכולכם היה את העונג להכיר. היה. למי שלא מכיר בכל זאת, אני אגיד דבר אחד על צביקה. אני בהתחלה לא הכרתי אותו, ויצא לי ללמד אחרי השיעורים שלו. ותמיד ראיתי את התלמידים מאופנתים. לא הבנתי מה עושה להם בשיעורים. זה היה פשוט מדהים. דיברנו למשל על אותנטיות, ודיברנו, אני מדבר על שכנוע ואותנטיות, אתם צריכים לראות פשוט איך צביקה מדבר על שכנוע, ודרך אגב יש לו ספר מקסים למי שרק מכיר אותו ולא קרא, מאוד מאוד ממליץ. אני אתן עוד זווית למה שאמרת בהתחלה לגבי הקשר בין שיווק ושכנוע, שאם תשימו לב שכל מי שעלה לכאן היום, אחד אחרי השני וסיפר על ההצלחות שלו, וכמה הוא עשה ואת הפרסומות שלו, אז כולם אמרו, מיכאל למשל אמר, מיאגו, שהוא נפגש עם אנשים כדי לקדם את יאגו. והוא בא למיכל ואמר לה, אני רוצה להיות מרצה. והיזם, צביקה, בא למיכל, בוא נפתח משהו עסקי, משהו יזמות עסקית. ואז נהיה, אחרי שבוע הוא חתם הסכם העסקה. והבחור שדיבר על פרוקטור אנד גמבל, הם באו אליי, ועשינו את זה במיליונים, חוזים ופרסומים, ואז עשינו את זה. ועוד אחד יש לי לקוחה שהיא חברת חשמל, ומיליונים. אבל כל האנשים האלה, מה ששותף להם, זה שלא חברות נפגשות. מישהו נפגש עם מישהו, הם מדברים שם, והוא אומר לו, כן, אני רוצה אותך, הייתי אצל כמה מקומות, אני רוצה אותך.
ומעבר לתכנים שיש בפרסומות, שאיך אני עושה את התוכן הכי משכנע שאפשר, מה אני אומר בפרסומת, שיגרום אנשים להגיד, כן, את זה אני רוצה. יש את הכוח הזה, שכדי להגשים חלומות, כמו שהכנס הזה אומר, שאחד אני נפגש עם מישהו, ומשפר את הסיכויים שיגיד לי, כן, אני רוצה אותך. ובקורס שלי, מי שמכיר, אני מלמד 10 שיעורים, הרבה מאוד טכניקות, מה משפר את הסיכויים ומה יכול להוביל לשם. אבל לדעתי, התכנים האלה הם קריטיים גם לתוכן של הפרסום וגם איך אפשר להתקדם בכלל. אנחנו בכל זאת רוצים רק עוד דבר קטן לשמוע, אם אפשר לשכנע כל אחד. אם אפשר לשכנע כל אחד, אז עכשיו כאן הייתה יושבת ברפאלי, ופה גל גדול. ומחר בשיחה עם הבעלים של הקריירה האקדמית, הוא אמר לי, קח חצי מהנכסים שלי. זה לא באמת יכול, אי אפשר לשכנע כל אחד. צריך שיהיה שם איזשהו אינטרס של הצד השני לרצות. צריך שיהיה איזשהו חיבור כימיה, אם מי שאתה מדבר, קצת לחבב אותו ולא להגיד, אני דוחה אותו. כי אז מבחינה הגיונית לא יעזור לך הרבה מה שתגיד. צריך לקיים שם, המדע מצא, המדע היום יודע המון דברים על שכנוע. ב-20 שנה אחרות במיוחד, והוא מנסה לבודד דברים. מה עובד יותר? אם אני מתלהב על המוצר? אם אני מדבר בצורה לא יותר מדי מתלהבת? אני רוצה, אבל אני לא חייב. האם כדאי לפנות לאינטרס? מה המוצר הזה יעשה לך? או האם כדאי לתאר את התכונות של המוצר? מה עדיף? להיפגש פנים אל פנים או עדיף בטלפון? מה עדיף? הרבה מאוד... איך להתחיל? להתחיל במשהו הכי אמיתי או הכי חזק ולא אמיתי? מה, איך כדאי להתחיל פרסומת? איך כדאי לסיים אותה? וכשמבודדים כל דבר, רואים מה כל דבר משפר קצת. ויש איש פרסום אחד ש-20% מהלקוחות יקנות את המוצר, ואיש פרסום אחר יגרום ל-60% לקנות. איש שיווק אחד ידבר עם 100 לקוחות, ו-10 יגידו לו, כן, אני רוצה אותך. איש שיווק אחר ידבר עם 100 לקוחות, ו-80% יגידו לו, כן, אני רוצה אותך. אבל בטח שלא כל אחד, ומאוד תלוי במי. תודה רבה. תמי ישון, מלמד היחידה להכוון וניהול קריירה שלנו. אז קצת אנחנו רוצים לשמוע גם מה שאתם עושים, מי שעוד לא מכיר, לא פגש וכולי. וגם יש לנו לקוחות נאמנים, או בתחום הזה זה פחות רלוונטי. שלום לכולם, שמי תמי. אני מנהלת היחידה להכוון וניהול קריירה בקריירה האקדמית אונו. אני אתחבר גם למה ששאלת בסוף, אבל גם למה שצביק אמר. בסוף העולם הוא אחד על אחד. למצוא עבודה היום ושוק התעסוקה היום הוא מאוד מאוד קשה. מה שאנחנו עושים עם הסטודנטים שלנו, אנחנו ממש מלווים אותם אחד אחד. אין סטודנט שזה לסטודנט אחר, אין מסלול שאני אעביר את אותו סטודנט דרך זהה אחת לשנייה. כי מי שיושב פה מצד ימין הוא לא מי שיושב לידו מצד שמאל. יש לו כישורים שונים, יש לו דברים אחרים, יש לו שאיפות אחרות ויש לו יכולות אחרות. ולכן עם כל אחד ואחד כזה אנחנו מלווים אותו, לוקחים אותו מה שנקרא יד ביד, לפעמים גם בחיבוק, ועוברים איתו הלאה את כל הדרך, עד שהוא מגיע לאן שהוא מגיע, לאן שהוא רצה להגיע. שאלת אם יש לקוחות נאמנים, אז תמיד אני אומרת, ובכל תוכניות עסקיות שאנחנו כותבים, תמיד אנחנו כותבים, ובסוף זה נגמר במייל תודה והשוקולד, וכן, אנחנו אוהבות שוקולד, זה הלקוח הנאמן שלנו. כשאצלנו בחדר מגיע שוקולד, כשאצלנו בחדר מגיע המייל תודה, שאצלנו בחדר מגיע אחרי חצי שנה הטלפון של היי תמי, זוכרת אותי, זאת אני, שעזרת לי כך וכך, עכשיו אני מחפשת את התפקיד הבא, זה נקרא אצלנו לקוח נאמן, ואנחנו אוהבים אותם ככה. אז סטודנטים שעדיין פה ועדיין לא מצאו את הדרך שלהם, מוזמנים להגיע אלינו דרך האתר. תודה. רק עוד שאלה קטנה, פשוט שאנשים ידעו, פילוח קצת של הלקוחות שלכם, האם זה סטודנטים בעיקר מה, שנה שלישית או שיש כל מיני? אין לקוח שאתם רוצים ולא נצליח להגיע אליו. גם אם היום אין לי משרה במשרד מסוים, אם זה משרד פרסום או אם זה חברה אחרת, יש לנו מספיק קשרים, יש פה את מיכל, יש פה את לימור, שתמיד עוזרים לנו בעניין הזה. אם יש חברה שאנחנו רוצים להגיע אליה והיא באמת מתאימה לאותו סטודנט, נצליח להגיע אליה. שנים, אנחנו בדרך כלל ממליצים להגיע אלינו משנה ב'. תודה רבה. לימור עתד. עתד. עתד, סליחה. סליחה, קודם כל היא הבעלים של עתד תקשורת ומומחית לתקשורת ולמוטיבציה בקריירה. היא גם מרצה אצלנו והיא גם הסגנית של מיכל. ובהזדמנות הזאת, בגלל שאתם אחרונים חביבים שנשארתם איתנו, אז אני רוצה לנצל את הזאת ולהגיד המון תודה גם למיכל וגם ללימור.
על לא רק היוזמה הזאת המדהימה של היום, אלא תראו, אנחנו מדברים על נאמנות לקוחות. אני תמיד מדבר ששיווק תמיד מתחיל פנימה. זה לא חוכמה רק לעשות פרסומות החוצה, אבל אם המוצר שלך הוא לא מעולה, זה לא יחזיק מים, כי אז יבואו אנשים ויגידו מה. ולכן הבסיס זה באמת להשקיע בכם, בתלמידים, וזה מה שאתם עושות בדרך כל כך נפלאה. ואני חושב, אני אומר בצורה הכי כנה, אני מרצה, הרציתי בכמעט כל המוסדות בארץ. הקשל המרכזי של מוסדות בארץ, לעומת למשל מוסדות בארצות הברית שלמדתי בהם, זה שבארץ לא יודעים לייצר קשר עם הבוגרים, לא יודעים מהבוגרים. לפעמים יש רשימות כאלה שיודעים אולי ההוא, ופה אני רואה פשוט עבודה בדיוק על הנקודה הזאת, וחושב שזה יתרון יחסי הדר שיש לנו, וכל הכבוד, וזה לטובתכם, ואני מעריך את זה מאוד, ואני מקווה שגם אתם יודעים להעריך את זה. אז לימור, תודה. תודה, מוטי. אז טוב, כמו שמוטי ציין, מעבר לעיסוקיי בחיים בתעשייה, בחיים המקצועיים שלי, מצאתי לי פה בית, בזכות הבלונדינית הזו שיושבת פה ממול, שאנחנו תמיד אומרות, היא הבלונדינית, אני האדומה. בעולם של נאמנות לקוחות ובכל מה שקשור בקישורי תקשורת שיווקית, כמו במרבית הדברים בחיים, אם לא בכולם, הכוח המניע הוא אהבה. ובואו תראו כמה אהבה כמושג, אם אני מחלקת אותה רגע לאלף נקודה, ה' נקודה, ב' נקודה, ה' נקודה, יכולה בעצם לתרום לנו בכל דבר. בין אם ברעיון עבודה, כשאנחנו באים ורוצים להתקבל למקום עבודה, ובין אם לשימור קשר וליצירת קשר עם לקוח שלנו, ובין אם הצעה שלנו לקולגה או לספק כזה או אחר, האלף באהבה היא בהיכרות שלי עם האני האותנטי שלי, עם מה אני באמת, מה אני באמת אוהבת או אוהב, מה אני רוצה ואיך נראית באמת המציאות שלי. זה מאוד מאוד מדייק אותנו איזה לקוחות אנחנו רוצים שיהיו לנו בעסקים שלנו, או איזה עבודות כדאי לנו לתור ולחפש. ההיי של האהבה היא להכיר באתגרים שלנו, באתגרי המציאות. מה מידת הניסיון שלי, איזה משרד או איזה יוזמה או יזמות אני רוצה להיות, גדולה או קטנה. היכרות עם האתגרים שלנו גם עוזרת לנו מאוד מאוד לדייק את עצמנו, גם מול הלקוחות וגם בראיונות עבודה. הבית של המילה אהבה היא מה שעוזר לנו בדרך כלל להתגבר על האתגרים, וזה הביטחון בחוזקות שלנו. הביטחון בחוזקות העסקיים שלנו, סלש הקרייריסטים שלנו, עוזרת לנו מאוד לנסח את המושג הזה שמדברים אותו הרבה בתואר, הבטחה שיווקית. ההבטחה התקשורתית שאני מביאה לשיחה עם המראיין הבא שלי, או עם הלקוח הבא שירצה לעסק, ובכלל. והי, האחרונה של המילה אהבה, היא הגדרת מטרה והתנאה. בלי להגדיר מטרה מדויקת, לשים אותה בלוחות זמנים אמיתיים, ופשוט לצאת לדרך, לעשות, לא לחשוב, פשוט לעשות, אז אנחנו בסוף נשאר בחלומות שלנו לגדר, זה כמו נדבר, אחי. אז א', ה', ב', ה', אהבה. כי קריירה, יזמות, נאמנות לקוחות, עושים באהבה או... לא עושים בכלל. או לא עושים בכלל, נכון. אז תודה. תודה לימור, אנחנו אוהבים אותך. טל בראל, בוגרת המחזור השלישי... רגע, צריך להוריד את זה טיפה. סליחה, לא נורא, אני בינתיים מספר עלייך. טל בראל, בוגרת המחזור השלישי שלנו, מנחה סדנאות ומפיקה אצל לימור. ואנחנו קצת רוצים לשמוע גם. ואני באמת רוצה לדבר איתכם היום, כאילו, אני מרגישה שהכל מתחבר, אני רוצה לדבר קודם לנאמנות לעצמנו. ונאמנות מעצמנו, אני מדברת, מהניסיון שלי, על הבוקר שאחרי התואר. כולם היום דיברו על רעיונות שיווקים, פורצי דרך, הם כבר עשו את זה. אני רוצה להחזיר אתכם קצת אחורה למה שחוויתי בחודשים האחרונים. הבוקר של אחרי התואר, מה עושים? אז קמתם בבוקר של אחרי התואר, לא רואים את זה, רק אפשר לסדר את זה? זה... קמתם בבוקר של אחרי התואר, קודם כל, תנשמו. תעצרו רגע. אנחנו הרבה פעמים, אני יודעת את זה לעצמי, מזיעים, שואפים, רוצים משהו כל כך, לחוצים, מגיעים להישגים. איך שהגענו לשם, אנחנו שוכחים את זה, זה הופך לנו דבר טריוויאלי, מובן מאליו לנו, אנחנו לא מסתכלים אחורה, הדרך לא חשובה. אנחנו ישר רוצים לרוץ לדבר הבא. אז באמת, לעצור רגע, לברך את עצמכם על זה שעבדתם קשה שלוש שנים,
סיימתם את התואר, לברך גם את מי שעזר לכם בדרך, להודות, אולי להורים שמימנו את התואר או למרצים, ומהנקודת מוצא הזאת של ההודיה, רגע, לעצור רגע, ממנה להמשיך הלאה. אני מדברת על כאלה שעדיין לא נכנסו למעגל העבודה. הדבר השני, הפכו השוואה להשראה. כולנו חולים במחלת ההשוואות והיחסיות, מי שיגיד שלא הוא משקר, וזאת מחלה שמתגברת יום אחרי התואר. אנחנו מיד רצים לבדוק מה החברים שלנו מהכיתה עושים, מה הוא שישב מלפניי, מאחוריי או מצדדיי, מצליח יותר מדי ויותר ממני. אז מה אני אומר לעצמי כשאני משווה? כשאני קטן ממישהו, אני אומר לעצמי בתודעה, אני מכניס לעצמי לתת מודע, שאני בעצם לא יכול להגיע אליו. וזו שטות, כי כמו שלימור אמרה, לכל אחד יש את הדרך האותנטית שלו, לכל אחד יש את הדרך שלו. אז למה להשוות? זה רק מרחיק אותנו מעצמנו, ממה שאנחנו באמת רוצים, ואז באמת אם נלך לעבוד במקום שאנחנו לא מאמינים בו, אנחנו לא נוכל ליצור את הנאמנות עם הלקוחות, כי מרגישים את זה. אז באמת שכל אחד יסתכל על הצלחת של עצמו, וגם לא כל הנוצאת זהב היום בפייסבוק, כולם החיים שלהם מושלמים, נכון? אף אחד לא מעלה, אני שבורה בבית, האקס שלי זרקו אותי, כולם הכל בסדר, לא מזמן גלשתי בפייסבוק, ואני באמת הסתכלתי על איזה קיר, אמרתי, בחורה חיה את החלום. פתאום שמתי לב שאני לקיר של עצמי. אז באמת, אי אפשר לדעת מה קורה אצל אנשים, אז תשתדלו להיכנס פנימה ולא להשוות. אז אחרי שנשמתם, אמרתם תודה, שמתם את ההשוואות קצת בצד, זה הזמן קצת להתקרב פנימה. מי אני באמת? עכשיו, זה לא מה שסיפרו לי כל החיים שאני טוב בו, ואני צריך לעשות, זה הסיפור החדש שאני מספר לעצמי על עצמי. ובשביל זה אנחנו הרבה פעמים בחיים, יש לנו איזו זהות שאנחנו אוחזים בה, על מה אנחנו טובים וצריכים לעשות, ובתהליך הזה נדרש מאיתנו קצת להיפרד מהזהות הזאת בעצב, אבל בשמחה, ולפגוש דברים שיותר מתאימים לי. אני אישית בשנה האחרונה חווה תהליך כזה, אני ממליצה מאוד ללכת לתחום של התפתחות אישית, של העצמה, של קצת לגעת בתת מודע שלנו, זה היום מאוד נפוץ. אם שמעתם, יש מהפכת התודעה, היום אנשים מאוד מתקרבים לעצמם, כדי לקלף קליפות ולהגיע לליבה, לגרעין שלנו, מה באמת נעשה שאנחנו טובים בו ואוהבים אותו. אז נשמנו, שמנו השוואות בצד, התקרבנו לעצמנו, עכשיו הגיע הזמן להיות פרקטיים, לימור המון מדברת על פרקטיקה וחיה את הפרקטיקה, אז זה באמת, זה הזמן לעשות רשימות מדויקות. תעלו על הכתב, מטרות שלכם, דברים שאהבתם במהלך החיים, שהייתם טובים, דברים שהרגשתם שהם בבית שלכם, ואולי גם הייתם עושים אם לא היו משלמים לכם בכלל. בעולם בלי כסף, מה הייתם באמת עושים? כשמילים על דף, יש להן כוח אדיר לבריאת המציאות, וגם לסדר את המציאות בתכלס. אבל דבר מאוד חשוב, לקחת בחשבון, שלא הכל יצא בדיוק, בדיוק כמו שאנחנו רוצים. הרבה פעמים אנחנו, יש לנו איזה פנטזיית עבודת החלומות, בת זוג החלומות, עיניים כחולות, בלונדינית, ואנחנו מקובעים מאוד, ומפספסים הרבה טובים, דברים טובים בדרך, אז באמת, להיות מקוונים, אבל לא להיות אטומים. לזרום עם החיים, אם בא לכם משהו שלא ציפיתם, וזה לא הציפייה שלכם, תנסו. והטיפ האחרון, הכי הכי חשוב, הכל חשוב, אבל זה הכי חשוב, תובנה שבאמת אפשר להגיד שנפלה עליי בזמן האחרון במיוחד, זה נעשה ונשמע, זה בהשראת לימור, אני יודעת שאת לא זה, זה בהשראת לימור שבאמת נתנה לי ככה קצת סתירה למציאות, כי אחרי התואר הרגשתי קצת קפואה, והכל נתקע בחלומות ובדמיון ובתכנונים, אבל לא הגיע לידי מימוש מאיזשהו פחד לטעות, פחד לנסות בכלל, ופשוט צריך לקפוץ למים, לנסות, מינימום נבין מה אנחנו פחות אוהבים, ומקסימום נצליח. אז באמת לסיום, כי אנחנו כבר בסוף, תשמחו על עצמכם ממש, כי אם הגעתם לפה אז עשיתם משהו בחיים, ותזכרו ליהנות מהדרך, מקסימום שימו ווייז, חשבו מסלול מחדש, והכל יהיה בסדר. אני חושבת שהנאום באמת מעורר ההשראה הזה של טל, הוא באמת משהו שאפשר לקחת אותו, איתנו, זה באמת מחזיר אותי, כל אלה שפתחו איתי את השנה עכשיו, אני רוצה להסתכל, להגיד משהו על שתי הבחורות האלה שיושבות כאן, נכון, עם שתכן זה היה, פתחתי השנה שנייה, אני לא עמודים אגב אליכם פה, פתחתי השנה בצורה קצת אחרת את הסשן, את המפגש הראשון עם שתי הקבוצות,
אמרתי בעצם, אתם זה סטודנטים לתואר ראשון, אולי הם באמת לפעמים לא כל כך מבינים מה מצופה מהם, והתחלתי באמת לדבר איתם על הסרט הזה של הדלתות המסתובבות, ואמרתי, זה הזמן באמת לקבוע מי אנחנו נהיה ואיך אנחנו נהיה, ואני רוצה להגיד שבאמת מי שיושבות כאן איתי, אני זוכרת את טקס המצטיינים, נכון שסיפרת, דיברתי אתכם לשאוף לטקס המצטיינים? הם היו באותו טקס, שתי המצטיינות השכבתיות באותו טקס, כל אחד מהדוברים שהיו כאן לפניכם היה בדיוק כמוכם, לא פספס אף כנס שעשינו, אנחנו עושים הרבה מאוד כנסים ולא כולם יושבים בשעות הלימוד, תמיד הם הגיעו כמו שאתם יושבים פה עכשיו ותגיעו, ואני תמיד מתכננת בתחילת אירוע כזה שאני מדברת, להגיד, רגע, אז אלה שיושבים בסוף וחשבו שהם כאילו המגניבים, אז שיעברו להתחלה, ושתי הבנות המקסימות האלה פשוט עברו להתחלה לפני שאמרתי את זה. והנה, אז אני באמת אומרת, זה באמת הזדמנות מבחינתכם, ואני שמחה קצת שנשארנו, לא כולם פה, כי אני פונה דווקא אליכם, כי אתם תהיו אתם בעצם תהיו המצליחנים הבאים שלנו, זה ברור לי, כי אתם ישבתם פה כדי לשאוף ולנשום לעומק את הדברים שכאילו נאמרו לכם כאן. עכשיו אני רוצה להגיד לכם שאנחנו לא נחסוך במאמצים, אתם רואים באמת, אנחנו מאוד מאוד שמחים שכבר שנה שלישית ברציפות זכינו בסקר התאחדות הסטודנטים בפרמטר של המרצים הטובים ביותר במקום הראשון, וכך באמת אנחנו כל הזמן אוספים לנו, אם זה באמת האנשים שראיתם פה ואתם רואים, שנמצאים איתנו, מוטי שקיבל את פניי פה כשאני בכלל הגעתי, היינו שנינו דוקטורנטים, ורואי שהוא רכש חדש וכל כך מוצלח שלנו מהשנתיים האחרונות משטראוס, וכמובן כל האחרים שראיתם ואתם תראו, ובוודאי לימור ותמי ואחרים, ואני רוצה לומר לכם שבי בימים אלה, אנחנו כל הזמן חושבים עליכם, ובאמת לא רק בקטע של הלימודים והפרקטיקה והתיאוריה. אתמול הייתה לי בבוקר פשוט שיחת ועידה עם תמי, שהייתה בשיא הלחץ עם הבת שלה לנסוע, ועם אורית שלומזון, שהיא, אתם תכירו אותה, מנהלת מרכז הסימולציה שלנו, ובדיוק ישבנו וסגרנו את איך אנחנו עוד יותר משפרים בתוך הסימולציות, סימולציה שבה אתם תתנסו ברעיון עבודה. ואנחנו כל הזמן מנסים לחשוב על זה ולפצח את זה ואיך לעשות יותר טוב. אז באמת, עכשיו אנחנו כולנו לשירותכם. תמי למשל הרבה פעמים אומרת לי, אני רוצה שיבואו יותר, אוקיי? אז תבואו, המשרד שלהם שם, תפנו אליהם באמצעות האתר, כמובן אלינו, תנצלו את מה שאנחנו כל כך כל כך רוצים לתת לכם. אז זה באמת מה שיש לי עוד לומר כאן. אני רוצה באמת להגיד תודה לכל מי שעזר לנו בהפקת האירוע הגדול הזה. כמובן לישי קאט שיינפלד, סמנכ"ל השיווק שלנו בקריירה האקדמית אונו, שותף שלי בכל הדרך הזאת ואחרים. הבלונדינית היפה שם בסוף, שאתם בטח חושבים שהבאנו אותה כדי לדגמן, זאת קרן סגל, היא מנהלת ארגון הבוגרים שלנו בקריה, שעוזרת לנו גם במנדט שלה בארגון הבוגרים, אבל גם כל מה שאני מבקשת ממנה ולימור וכולנו, היא תמיד פה איתנו, ובאמת, אין כמוה, כמו קרן. לאיילה רשף, הדוברת שלנו, לגיא אגה, שבאמת אחראי לפרסום, ולצלם שלנו גיא רוסלבסקי, שאיזה כיף לי תמיד לראות אותך. לאב הבית, יוסי, לחבר'ה מבית ספר למוזיקה שהיו פה, שזה באמת... גל, מי של המחשוב. רגע, עוד לא הגעני, ודאי שאנחנו לא נשכח את גל. לזמר שלנו מתן ולדורון קימה מבית ספר למוזיקה שהתגייסו. כמובן לגל, שמה לעשות, אנחנו מנסים, אבל לא מצליחים להסתדר בלעדיך. כל פעם זה חוזר על עצמו, אבל זה כבר הרבה שנים. אז אולי הגיע הזמן שנשלים עם זה ונדע שבלעדיך אנחנו לא יכולים. אז באמת המון המון תודה שהתפנית ופשוט ישבת איתנו כאן היום. כמובן ללימור שגייסה את צוות המשרד שלה לבית שלנו באונו, אז תודה גם לכם, ג'סטין בבאי, שהיא דרך אגב סטודנטית שלנו בקמפוס החרדי, יש לנו גם קמפוס חרדי באור יהודה, ולטל בראל, המפיקה שגם נתנה לנו את ההרצאה מעוררת ההשראה בסוף, אגב גם שתיהן בוגרות שלנו, וחבר'ה שיהיה המון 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 בהצלחה, ואנחנו איתכם, זה בטוח, כל השאר כבר באמת, אבל על זה אפשר תמיד לסמוך, להתראות.